יש כוסות? תאמין לי, אני לא מבינה את הבחורצ'יקים שהמשרד עובד אתכם. נו, קליינטים, נו, לקוחות של באומן. כל הזמן אני מוצאת על יד הפח. תסריטים, אפיונים, מודעות, דווקא דברים איכותיים. לא חבל לזרוק? בלי לחשוב פעמיים אומרים נט. צריך לחשוב פעמיים ולהגיד דה. לקוח צריך לחשוב קדימה. תראה את הסריט הזה. איזה פלאמים, גם לקחת זכויות ואהבות, גם מוכר את הפרודוקט. מה רע? אתם לקדם מחירות? לי פחות עבודה לזרוק לפח. אני אהבתי את הטייק הזה. אתה רוצה עוד אחד? אז השנה בואו ננסה לחסוך קצת עבודה לנינה, שתהיה שנה טובה, מתוקה ומאושרת. מאשרת. מבאומן ברבנאי.